דלקות בדרכי השתן או UTI, שזה קיצור של המחלה, אינה מחלה שכיחה, שנוצרת כתוצאה ממצאות של חיידקים בדרכי השתן. החיידקים גורמים לתסמינים שונים, כגון צריבה וכאבים בעת מתן שתן, תחיפות ודחיפות במתן שתן, לעתים התפתחות של מחלת חום, כאבים במותן, ולעתים גם מחלה יותר שמערבת גם את הכליה ויכול לטפס הלאה למעלה כדי מכליות. דלקות בדרכי שתן ניתנות לטיפול על ידי אנטיביוטיקה, בדרך כלל זה מה שהרופא המשפחה נותן, והטיפול האנטיביוטי יגרום לנסיגת החיידק. אצל בנות יש יותר נטייה לדלקות בדרכי שתן בגלל צינור אורך השופחה שפי הטבעת קרוב לפתח הנרתיק. אצל בנים זה בשני שליש יותר גדול, יותר ארוך, ולכן יש פחות נטייה לכך. גם ילדים, בנות יותר סובלות, בין 3-5% מהבנות סובלות, מהילדות סובלות מדלקות בדרכי שתן. בנים 1%, וכתוצאה הרבה פעמים מניגוב לא נכון, בנות סובלות מדלקות בדרכי השתן. גורמים לדלקות בדרכי השתן, אז הריון מעלה את הנטייה לדלקות בדרכי השתן ב-50%, קיום יחסי מין, לעתים תכופות, הימנעות מהטלת שתן או התאפקות, בעיקר לאחר יחסי מין, אבל גם באופן כללי, חולשה של מערכת החיסון, חוסר איזון הורמונלי, מצבי סטרס יכולים להוביל לזה, פגמים מולדים במבנה האנטומי של דרכי השתן, אבנים בכליות, עלולות לחסום וליצור תגובה דלקתית, דיאפרגמה אפילו, שזה אמצעי מניעת היריון עשוי ליצור את זה. התסמינים לדלקות בדרכי השתן, כפי שציינתי, אז תחיפות ודחיפות במתן שתן, צריפה וכאב אביתי אפילו בעת הטלת שתן, צבע שתן כהה עכור, אחד מהתסמינים. לעתים המצב מלווה בנוכחות של דם בדרכי השתן, בעת מתן שתן, כאבים בבטן תחתונה, היות בזה אזור התגובה הדלקתית, ולעתים כמו שציינתי חום. טיפול טבעי בדלקות דרכי שתן לרוב ממליצים על חמוציות, על קרנברי, או מיץ חמוציות, כמובן שחשוב שהוא ימיץ הזה יהיה ללא סוכר. החמוציות הן מחמיצות את דרכי השתן, הן מונעות את הקליטה או את האחיזה של החיידק, בדרך כלל זה חיידק מהמעיים, איקולי, אז הן מונעות את האחיזה שלו בדפנות ריריות של דרכי השתן, וכתוצאה מכך שוטפות אותו החוצה. למעשה מומלץ 3 כוסות כאלה לשתות ביום, בוקר, צהריים וערב, לפני האוכל, כמובן שלא יחיד סוכר. ישנם כמוסות או הצמח או השמן של צמח האורגנו שיש לו אפקט אנטיביוטי, אנטיבקטריאלי מאוד חזק, בעיקר על נגד חיידק איקולי, גם כנגד חיידק ליקובקטר פילוריס שגורם לאולקוס וכאבה. תעלה סירפד שמאוד חיונית לשטיפת דרכי השתן, היא משתנת ומונעת יצירת זיהומים כגון החיידקים האלה ואחרים. יש לה תמצית, לסרפד עצמו יש אפקט אנטי-דלקתי, אפשר לחלות אותו, לעשות ממנו תה וכולי. כמובן ששותים את התה סרפד מומלץ להרבות בשתייה, כי הסרפד גורם להפרשה מוגברת של נוזלים, הוא משתן ולכן הוא מאוד חשוב. ויטמין C, בעיקר אפילו ויטמין C החומצי הוא מאוד טוב, כי הוא שומר גם על איזון חומציות וגם מחזק את מערכת החיסון, יש לו אפקט אנטי-בקטריאלי מאוד טוב. מומלץ ליטול אותו אפילו כל 3-4 שעות עם האוכל. תמצית החינצאה או צמח החינצאה מאוד טוב, כי הוא יש לו אפקט אנטיביוטי, אנטיבקטריאלי, גם מחזק מערכת החיסון וגם מונע התפתחות של זיהומים. ויטמין A ואבץ מאוד חיוניים, כי הם חיוניים לריריות, אז ויטמין A חיוני להתחדשות הריריות, שגם דרכי השתן, גם מערכת הנשימה וכולי. אבץ מאוד חשוב, כי הם עובדים בצורה סינרגיסטית, ויטמין A ואבץ. גם בתפקוד מערכת החיסון יותר אופטימלי וגם בשיתוף הריריות. יש להקפיד על היגיינה נאותה של הווגינה, כמו כן הטלת שתן לעתים קרובות, בעיקר אחרי קיום יחסי מין. המלצות תזונתיות, אז באופן עקרוני מומלץ להרבות בשתיית נוזלים, בכלל במים בעיקר, גם מיץ חמוציות, תה ירוק מאוד טוב, הימנעות מסוכר, פחמימות וסוכר לבן, מוצרים שמכילים סוכר מזוקק, שמעודדים בעצם התפתחות חיידקים פתוגנים, וגם קנדידה על הדרך, ככה שזה לא עושה טוב. לכן מאוד חשוב, בלי שום קשר, מאוד חשוב לתת גם אחרי מתן, אם האישה קיבלה טיפול, או הגבר קיבלה טיפול אנטיביוטי או לא, מאוד חשוב להשלים עם חיידקים ידידותיים, כדי לשמור על אקולוגיה טובה יותר של דרכי העיכול ומערכת החיסון.